שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אנחנו בשידור חי, ראיון מיוחד עם עורך הדין גלעד ברנע, מייצג את חלק מהעותרים בבג"ץ עילת הסבירות. כזכור, לפני כיומיים פורסמה טיוטת פסק הדין בבג"ץ עילת הסבירות, אותו בג"ץ, אותו דיון היסטורי סביב החוק הדיקטטורי הראשון כחלק מההפיכה המשטרית שמנסה לקדם ממשלת הבלהות של נתניהו, יריב לוין והשותפים. הפרסום של הטיוטה הזאת הוא חסר תקדים ויש לזה גם משמעויות, יש גם מניפולציות שמבוצעות על הציבור, ולצורך זה אנחנו נשוחח עם עורך הדין גלעד ברנע. זה לא שיחה ראשונה שלנו, מי שזוכר כבר שוחחנו עם עורך הדין ברנע בעבר עוד לפני הדיון ההיסטורי, ואנחנו עכשיו ממשיכים. אני מסובבת את המצלמה, אז הנה עורך הדין גלעד ברנע, הנה אנחנו נשב כאן. ובואו נתחיל קודם כל, זאת הדלפה חסרת תקדים. זה לא קרה שמודלפת טיוטה כולל ציטוטים מפסיקה שאנחנו אמורים לקבל, זה משהו שלא היה. לא היה דבר כזה בישראל, קודם כל, בטח לא מבתי המשפט, זה צריך להגיד. המקרה שאנחנו מכירים מארצות הברית בעניין ההפלות היה, בישראל מעולם לא היה דבר כזה. הדבר הזה הוא חסר תקדים. הדבר הזה הוא גם במובן של הדלפה הוא פגום ופסול מן היסוד, ואני אסביר למה. בדרך כלל אנשים שמדליפים רוצים לחשוף את האמת. מי שעשה את ההדלפה הזאת עושה פה מניפולציה על הציבור, מניפולציה על בית המשפט, וגם מנסה כנראה להפנות אצבע מאשימה לגבי אחד או יותר מהשופטים, ואני אסביר. מסתובבות כל מיני שמועות גם בציבור, כאילו שזה כנראה אחד השופטים, הרבה אנשים חושבים שזה השופט סולברג. אני סבור בהכירי את כל השופטים, ואני אמרתי את זה לא רק בפעם הזאת אלא גם בפעמים קודמות, אף אחד מהשופטים האלה הוא לא השופטים לא של ארדואן ולא של פוטין, ולכן אף אחד מהשופטים האלה לא יכול להיות שהוא שותף להדלפה כזאת, כי ההדלפה הזאת עושה שני דברים הרסניים. אחד, היא פוגעת קשות בלגיטימיות של בית המשפט העליון. מי שעשה אותה הוא לא ידיד של בית המשפט, הוא אויב של בית המשפט ואויב של הדמוקרטיה. ודבר שני, ההדלפה הזאת, ואנחנו מיד נדבר על זה, נועדה לנסות ולהשפיע על תהליך כתיבת פסק הדין, על התוכן שלו ועל התוצאה שלו. אוקיי, אז בנקודה הזאת בוא נסתכל רגע על הודעה שפרסם ממלא מקום נשיא העליון, השופט עוזי פוגלמן, ואנחנו רואים שם שהוא בעצם אומר שלאחר יינתן פסק הדין תהיה בדיקה, אבל המשפט הכי מעניין זה שבעצם הוא מייחס להדלפה הזאת ניסיון להשפיע על ההליך. זאת אומרת, זה ממש שיבוש הליכי משפט. זה מה שרואים פה. אז אני אסביר. קודם כל אני חושב שטוב עשה המשנה לנשיא פוגלמן שלא להתעסק עם זה כעת, כי בדיוק מה שרצו יוזמי ומקדמי ההדלפה הזאת זה היה שבית המשפט במקום לסיים את הגיבוש והכתיבה של פסק הדין, הוא יתעסק עכשיו במוקש הזה שהניחו לרגליו. אז את זה צריך לטפל אחרי שהעניין הזה יסתיים, אחרי שיפורסם פסק הדין. עכשיו, זה לא סתם שיבוש הליכי משפט, צריך להבין מה קורה פה. התיק הזה הוא מתייחס לקבוצה מאוד נדירה ומצומצמת של אירועים משפטיים שבהם להבדיל מהמקרים הרגילים שיש לנו תקדימים ויש בדרך כלל לכל שופט כבר עמדה מוקדמת שהוא בדרך כלל כתב בפסק דין קודם או בעניין אחר. פה אנחנו מדברים בסוגיה תקדימית שיש לגביה בעיקרון פסק דין אחד שאנחנו מכירים אותו בנושא חוק הלאום. רוב השופטים לא עסקו בזה מעולם. סוגיה של ביטול הוראה מהותית בחוק יסוד זה דבר לא טריוויאלי וזה מעורר הרבה מאוד שאלות מורכבות. בתיקים כאלה התהליך הרגיל, הנורמלי אני מדגיש, הוא שנכתבת טיוטה של פסק דין, לפעמים יותר מטיוטה אחת, ובעצם יש תהליך נורמלי וטבעי של דיאלוג בין השופטים. ככה עובד בית המשפט. בית המשפט הוא גוף קולגיאלי, הוא לא גוף של איזה 15 גורמים אוטונומיים עצמאיים, אלא הם עובדים ביחד, הם דנים, הם מלבנים את הסוגיות ביניהם והם מנסים לשכנע אחד את השני. מה שעשה המדליף הוא רצה לפגוע בדיוק בתהליך החיוני והחשוב הזה. זאת אומרת, גם אם, בדרך אגב, 8-7, זאת הערכה, ואני אמרתי אותה, אז אני אחזור עליה, גם בנקודת הפתיחה, עוד לפני שנכנסנו לאולם, זאת הייתה הערכה
הסבירה, שיש 8... בטרם הדיון. כן, לפני הדיון ולפני שהפרקליטים החרוצים והמצוינים טענו את הטענות שלהם, היה ניתן להעריך ברמת ודאות גבוהה שיש 8 נגד 7 שתומכים בתוצאה. עכשיו מתנהל דיון, דיאלוג מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד תקדימי. חלק מהשופטים מעולם לא עסקו בסוגיות האלה והם צריכים לגבש עמדה. עכשיו יש פה גם עוד דבר וצריך להבין אותו, וזה תהליך טבעי, זה לא כמו שזה הוצג, אני אומר את הכל במרכאות, אסתר חיות הטרוריסטית שכופה על יתר עמיתיה את פסק הדין בצורה בלתי ראויה. יש פה תהליך של שכנוע הדדי וגם לפעמים עושים ויתורים, תמורת ויתורים מסוימים או שינוי מסוימים. והדוגמה ההיסטורית הכי נכונה והכי ברורה והידועה והמתועדת היטב, לא מישראל דרך אגב, זה הדוגמה של פסק הדין בעניין ביטול ההפרדה הגזעית בארצות הברית, שכאשר הוא נשמע לראשונה, כנראה העמדות היו 9 שופטים, אני מזכיר, 5 נגד 4 אולי בעד ביטול ההפרדה הגזעית. נשיא בית המשפט העליון של ארצות הברית נפטר, ווינסון, ומונה נשיא חדש, ארל וורן. ארל וורן שהיה איש מאוד מוכשר מבחינת, נקרא לזה פוליטית, וידע כמה חשוב פסק הדין, וידע כמה חשוב שהתוצאה תהיה תוצאה ברורה ומוסכמת, גרם לכך שההליך יישמע פעם נוספת, ואז החל תהליך של טיוטות של פסק דין, שהביאו בסוף לתוצאה של 9-0 שתמכו בפסק הדין, כשנקודת הפתיחה הייתה 5-4. זאת אומרת, היה דיאלוג, היה שכנוע, היו טיעונים, ובגלל שאתה אומר שכאן אנחנו בעצם נמצאים בדיון תקדימי, בנושא תקדימי, זאת דרך המלך. זאת אומרת, הטיוטה היא לא, כאילו מישהו ניסה לקבע פה איזשהו מצב. אני אגיד, בדיוק, יש פה, מי שעשה את זה בכוונת מכוון, רוצה להפריע לתהליך הטבעי, הוא רוצה לעשות כמה דברים. פעם אחת הוא רוצה להפריע לתהליך הטבעי של גיבוש העמדה והעבודה הטבעית והנכונה של בית המשפט. ודרך אגב, תהליך כמו שתיארתי לפני רגע, אנחנו יודעים שהתקיים שוב לא מהדלפה, אלא מהערכה מושכלת, למשל בפרשה של ביטול הפרטת בתי הסוהר, שבאה בהרכב של 9 שופטים, הנשיאה בייניש, בתיק שהיה סופר תקדימי, תקדים עולמי, הצליחה לגבש רוב של 8 שופטים בעד התוצאה ובעד פסק הדין, כאשר אפשר לראות גם בתוך פסק הדין עצמו עקבות לוויתורים שנעשו כדי לגבש את הרוב. עכשיו, מה עשה פה המדליף? המדליף רצה לעשות 3 דברים להערכתי. כולם בזויים ולא ראויים, ובוודאי מנוגדים גם לעבודה התקינה של בית המשפט, וגם לא דמוקרטיים בעליל. אולי 4 דברים. פעם אחת הוא רצה לסמן שופט מסוים כמי שמתנגד ומוכן לעשות דברים כאלה, דבר בזוי לכשעצמו. דבר שני זה הפרעה לתהליך התקין של עבודת בית המשפט. דבר שלישי זה מה שאני קורא תרגיל אברשה שוב הביתה. מה הוא רוצה לעשות? הוא בא ואומר יש 8 נגד 7, למרות שהיום הערכות הן הסבירות, שוב זה לא הדלפה, זה לא מידע פנימה שיש לי, שהרוב הוא יותר גדול ויותר נרחב, זה בעצם להפעיל לחץ על שופטים שהצטרפו לדעת הרוב, כדי שיסוגו ממנה. זאת אומרת, לתייג אותם כאילו הם מתנגדים לפסילה, למרות שהם אולי בכלל עוד מתלבטים, חושבים, או לא ברור בכלל מה עמדתם. בדיוק, לקבע תוצאה, זאת אומרת להגיד, אני לא אמנה את השמות, הם ידועים, הם פורסמו באותה... השמרנים מול הליברלים מן החלוקה. אותם 7 שמות שכביכול נאמר שהם מתנגדים, כל אחד מהם עכשיו ציבורית נצרב בתודעה שהוא מתנגד. כן, כאילו מצופה ממנו. ועכשיו זה מפעיל עליו לחץ פנימי, כאילו גם אם הוא תומך כבר, כן, או תמך מלכתחילה דרך אגב, זה באמת מעשה נבלה מהסוג הגרוע ביותר. ובנוסף יש פה כמובן עבודה מאוד ברורה כדי לפגוע בלגיטימציה של בית המשפט, פשוט הרסנית. למה? כי בתודעה הציבורית, ותכף נדבר על מה העובדות הידועות, אבל בתודעה הציבורית נצרבה כאילו תמונה שכביכול יש 8 נגד 7. עכשיו, down the road, נניח שבוע הבא, בסדר? יתפרסם פסק הדין, ונניח שהתוצאה 12 מול 3, בסדר? בעד פסילת ביטול עילת הסבירות. ביטול תיקון מספר 3 לחוק יסוד השפיטה, בסדר, שעניינו חסימת האפשרות לביקורת שיפוטית על עילת הסבירות. או בעברית פסילת החקיקה של הממשלה. כן. עכשיו... אז יבואו אותם אלה שרצו לפגוע בבית המשפט ורוצים לפגוע בלגיטימציה שלו ויגידו, הנה, תראו מה היה פה. היה 8-7 ואסתר חיות
היא הפעילה לחץ בלתי לגיטימי על יתר חבריה והיא גרמה לזה שיהיו 12, כשזה לא המצב האמיתי. עכשיו, למה אני אומר שזה לא המצב האמיתי? שוב, אני אומר, אין לי מקורות פנים, אני לא שמה בכלל. אני מעולם לא ניסיתי לברר אף פעם לגבי אף תיק. אבל תשימו לב מההדלפה עצמה וכמו שהיא הוצגה. מצד אחד אמרו 8-7, מצד אחד גם עמית סגל בא ואמר שזה יכול להשתנות. בכוכבית קטנה. קטנה. עכשיו, אני שואל דבר מאוד פשוט את עמית סגל, אם זה 8-7, למה רק הצגת 4 עמדות? לכאורה אמורות להיות לך 15 טיוטות של חוות דעת, לפחות היית מראה לנו את 15 השורות האחרונות שהיינו רואים 8 בעד, 7 נגד. עמית סגל פרסם רק 4, 2 ו-2. ולכן אני אומר שגם עמית סגל, בתור עיתונאי שאמור להיות עיתונאי מקצועי, לא היה יכול להגיד מה שהוא צריך להגיד. הוא היה צריך להגיד, והוא יודע גם איך עובד בית המשפט העליון, הוא אדם אינטליגנטי והוא מכיר את עבודתו. הוא היה צריך להסביר שגם אם הוא קיבל את ההדלפה, וגם אם הוא רוצה לפרסם אותה, זה יכול להיות שבית המשפט בתהליך נמצא באמצע, ושזה לא 8-7, ושזה בהחלט יכול להיות גם מחר 12-3. הוא לא עשה את זה, וזאת לא עיתונאות ראויה לטעמי. אוקיי, עכשיו בעצם אתה אומר שיש כאן, זאת אומרת יש את המדליף והאינטרס שלו, אבל אתה אומר שאפילו הפרסום עצמו נעשתה בו מניפולציה, ושזה לא עיתונאות כמו שצריכה להיות, ואני באה וגם אומרת שברגע שההדלפה היא של טיוטה שהיא נמצאת באמצע תהליך, יש כאן ממש פגיעה בתהליך עצמו, ואז בעצם אנחנו נכנסנו לסחרור, ואנחנו נכנסנו גם כבר התחיל מסע הדלגיטימציה לכל פסיקה שלא תהה, כבר עכשיו קיבלו תחמושת כדי לבוא ולטעון נגד חיות, ותכף נדבר גם על הטענה הנוספת סביב נושא הזמנים, אבל באו לטעון נגד התהליך, נגד למה פתאום רוצים שמה פתאום בשעת מלחמה יפורסם הפסק דין, כשהלו, כאילו מה אתם לא ידעתם שהולך להיות מפורסם פסק הדין עד ה-12 בינואר, מה אתם מתעוררים עכשיו? זאת אומרת, ההדלפה הזאת היא ממש ניסיון, ואנחנו באמצעיתו של אירוע צריך להגיד, זאת אומרת הדבר הזה עוד יכול להתגלגל לכל מיני כיוונים. כן, אז תראו, ברור, קודם כל אני רוצה להגיד שוב, בערכה זהירה, אבל שהמדליף שכנראה יודע מה התוצאה, מבין שהתוצאה היא התוצאה הרצויה של ביטול החוק, והוא מנסה כרגע לשנות את התוצאה הזאת, זה פעם אחת, ופעם שנייה לפגוע בלגיטימציה של בית המשפט העליון. שני הדברים האלה לא יקרו. המדליף הזה בסופו של דבר גם לפי דעתי יתברר מיהו, ואני חושב שהוא צריך לשלם מחיר כבד. אבל אני אגיד יותר מזה, כל הדבר הזה הוא בעצם הרסני לעבודה הרגילה של בית המשפט. כי בית משפט באמת עובד בצורה שאנחנו מקיימים דיונים, או לפעמים זה אפילו רק בכתב, ולאחר מכן יש תהליך שהוא באמת קפסולה סגורה כזאת, חשאית לחלוטין, ואז מתפרסמת ההכרעה של בית המשפט. חשוב גם להגיד, דרך אגב, משתמשים בעניין הזה של 8 נגד 7 בתור איזה טיעון כאילו מוחץ כאילו על חודו של כל, שזה טיעון מופרך בפני עצמו, כי גם 8-7, נגיד. אני אגיד כמה דברים. אחד, צריך לזכור, זה הרכב המורחב, לקחו את כל השופטים ועשתה נכון מאוד אסתר חיות שהיא לקחה את כל השופטים למרות כאב הראש הנוראי שזה עשה לבית המשפט ולה, ולכן כל הדעות מיוצגות בבית המשפט של היום, זה פעם אחת. פעם שנייה, גם בארצות הברית דוגמאות מאוד ברורות, למשל אם אנחנו מכירים הפסק דין הקודם בעניין ההפלות שהיה משנת 73, 5 מול 4, 9 שופטים, 5 מול 4. פסק דין שנקרא מירנדה, שכולנו מכירים מהסרטים של סרטי המשטרה, 5 מול 4. זאת אומרת, הדברים האלה, ואף אחד לא חלם לערער על הדבר הזה ולהגיד, זה לא מחייב, וזאת האומה דמוקרטיה שאנחנו מסתכלים ואומרים, אפשר ללמוד ממנה. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר, תראו, זה בכלל, יש מקומות שאפילו לא יודעים מה היה הרוב או מי תמך במה. בית המשפט של האיחוד האירופי, שמשפיע על מאות מיליוני בני אדם, בכל אורחות חייהם, מפרסם תוצאה. לא אומרים לנו כמה שופטים היו בעד, כמה שופטים היו נגד, יש תוצאה, וכל המדינות באיחוד האירופי, מעל 20 מדינות, וכל מיליוני תושבי האיחוד מכבדים את התוצאה, ואף אחד לא בכלל
חולם להרער או לערער אחר התוצאה הזאת. זאת אומרת, יש פשוט שורה תחתונה. שורה תחתונה, ובזה נגמר העניין. אני גם אזכיר עוד דבר שהוא אמנם פשטני, אבל החברים שלנו, חובבי המשילות, כן, אנשי המשילות, תמיד דווקא באו ואמרו שהכרעת הרוב היא מחייבת. אז אני אומר, בית המשפט העליון הוא לא מתנהל בצורה של הצבעה דמוקרטית, אבל לצורך העניין, ההכרעה של רוב המוסד היא ההכרעה של המוסד, נקודה. אוקיי, עכשיו בוא נדבר על סיפור הזמנים, כי הייתה עוד מניפולציה בפרסום, וזה לא רק קיבוע של 8-7 ללא הוכחה מלאה של הדבר הזה, שזאת המניפולציה הראשונה, אבל היה גם טיעון, כאילו אסתר חיות כופה סד זמנים, זה כאילו גם נשמע, צריך להגיד, זה נשמע כציטוט, זה הובא כסוג של ציטוט מטעם אחד השופטים או יותר, כאילו שיש איזושהי תלונה על סיפור סד הזמנים הזה. אז קודם כל צריך להגיד שפה סד הזמנים הוא יציר החוק. זאת אומרת, החוק הישראלי קובע שכאשר שופט פורש, יש לו 3 חודשים, או לה 3 חודשים לכתיבת פסקי דין, ולכן סד הזמנים הזה נקבע ממועדי הפרישה שנובעים ממועדי הפרישה של השופטת ברון והנשיאה חיות. זה דבר אחד. דבר שני, יש פה מסגרת זמן סבירה בהחלט, בכל הקנה מידה, גם בהתחשב בטיעונים שהיו בתיק הזה. הדיונים התקיימו כ3 חודשים, לא, כ4 חודשים לפני המועד הזה, היו טיעונים כתובים מפורטים מאוד, היו טיעונים בעל פה מפורטים מאוד מאוד, היו השלמות טיעונים של הממשלה מפורטות נוספות. כל מי שרצה להגיד משהו והיה לו משהו להגיד או לנסות להשפיע בדרך לגיטימית על השופטים ועל התוצאה, קיבל את ההזדמנות שלו באופן המלא ביותר. עכשיו אני אגיד דבר כזה, תראו, בישראל התקבע איזשהו מצב שהוא מצב לא רצוי, והוא דרך אגב, אני אגיד, זה סוג של ביקורת על בית המשפט, שפסקי דין בנושאים מסוימים ניתנים כעבור שנים. זה לא חייב להיות, זה לא צריך להיות, זה בטח לא תקין. אם אנחנו מסתכלים על בתי משפט עליונים אחרים, אנחנו רואים שבארצות הברית למשל, יש מה שנקרא העונה של השנה, ובית המשפט לוקח את כל התיקים שהיו וגומר אותם למעט מקרים חריגים שנדירים ביותר באותה שנה. אין כזה דבר שתיק נגרר מעבר לזה. עד יוני מתפרסמים כל פסקי הדין. ככה זה במקומות אחרים. לכן אין פה טענה כזאת. אני גם רוצה לחשוב שאף שופט לא אמר את זה, שזה לא אמת בכלל הדבר הזה. אבל גם אם שופט מסוים מתמרמר על הלחץ המסוים באופן אמיתי אובייקטיבי, יש פה את כל הזמן הנדרש, הסביר והמקובל, עוד מותר להשתמש במילה הזאת סביר בינתיים, והיא תחזור במלוא הדרה. היה את כל הזמן לכל 15 שופטות ושופטי בית המשפט העליון לשקול ולהכריע בסוגיה הזאת, ולכן הטענה הזאת היא פשוט מופרכת. היא רק נועדה לצבוע שוב, מי שהביא אותה הוא לא ידיד של בית המשפט, הוא פשוט רוצה לפגוע בבית המשפט ובמערכת המשפט. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך לטיעון נוסף שאנחנו שומעים. לשיטתם, בגלל, זאת אומרת, הטיעון המניפולטיבי הנוסף שאנחנו שומעים, זה שבגלל שיש עכשיו מלחמה, ובגלל שמדובר בנושא שהוא מפצל את העם, מקטב את העם, קורע את העם, אז לכאורה שיפרשו חיות וברון, ושינתן פסק הדין בהמשך, ללא החוות דעת שלהן, ללא הפסיקה שלהן, למרות שהן ישבו בדיון, ובעצם יש כאן איזשהו ניסיון מאוד מאוד ציני לנצל את הקרע שהם עצמם יצרו, כן? מי שנותן את הטיעון הזה זה מישהו שהוא בעד ההפיכה המשטרית ובעד החקיקה הזאת, ובאים ואומרים, למה אתם מפרסמים כזאת פסיקה באמצע מלחמה? טוב, אז אני רוצה להגיד ככה. קודם כל, השימוש הזה בטענת המלחמה ומצב החירום, אנחנו רואים אותו מה-7 באוקטובר, שהוא מובא על ידי גורמי הממשלה, מראש הממשלה והשרים שלו, בעשרות תיקים שתלויים ועומדים בבית המשפט העליון, נעשה שימוש פסול על ידם, בטענה שהם עסוקים בניהול המלחמה, ולכן הם לא צריכים לתת תשובות בתיקים תלויים ועומדים בבית המשפט, לרבות בתיקים דחופים, לרבות בתיקים שהם עושים דברים בלתי חוקיים ובלתי הפיכים. אז עם כל הכבוד, אנחנו לא ב8 באוקטובר ולא ב9 באוקטובר וגם לא ב14 באוקטובר. וגם אומרים לנו שהמלחמה תימשך חודשים, אז בואו נעצור את הכל. מה לעשות, היא פה כדי להישאר כנראה, לפחות לזמן לא קטן.
אז קודם כל הטיעון הזה הוא פשוט טיעון מניפולטיבי, שלא לומר שקרי, שנעשה בו שימוש פסול על ידי גורמי הממשלה, זה פעם אחת. ובית המשפט גם הפסיק לענות לבקשות האלה בימים האחרונים, אנחנו ראינו את זה. זה עניין אחד. עניין שני הוא שהמדינה לא מפסיקה לפעול גם בזמן מלחמה, וגם בתי המשפט שלה פועלים, וההפך, מכיוון שאנחנו יודעים, זאת אומרת, זאת לא הערכה, זאת ידיעה, שההפיכה המשטרית הייתה גורם משמעותי לפרוץ המלחמה. דווקא החוסן הזה שבית המשפט יסלק את הדבר הזה ויחזק את הדמוקרטיה הישראלית ויסיר את הדבר המזיק הזה מסדר היום של כולנו, הוא דבר רצוי גם במובן הזה. עכשיו אני אתן גם עוד דוגמה היסטורית, כי ראש הממשלה תמיד טוען שהוא גם חובב היסטוריה, אז נזכיר עוד דוגמה היסטורית אחת ככה רק בשביל במלחמת קוריאה, כאשר גנרל מקארתור היה צריך פלדה לצורך מאמץ המלחמתי, הוא פנה לנשיא טרומן, והוא ביקש שילאים את כל מפעלי הפלדה כדי לייצר טנקים ואולי כלי מלחמה אחרים. והנשיא טרומן נענה לבקשה שלו ואכן הלאים את מפעלי הפלדה. בית המשפט העליון האמריקאי שהוגשה עליו עתירה ואמרו שזאת פשוט חריגה מסמכות של הנשיא, הוא לא יכול לעשות את זה, לא נרתע מהדבר הזה. אני מזכיר לכם, במלחמת קוריאה אנשים חשבו שהולכת לפרוץ משבר שיביא למלחמת עולם שלישית או למאבק בין גושים, מלחמה גרעינית. ובית המשפט העליון האמריקאי לא נרתע ודן בזה. אז שלא יבלבלו את המוח. בקיצור, הדוגמאות ההיסטוריות מלמדות ההפך, שדווקא במקומות שבתי המשפט שתקו וכאילו התכנסו לתוך עצמם, קרו דברים מאוד מאוד מזיקים. והראינו דוגמה אחת כזאת, אני אזכיר אותה. בית המשפט העליון האוסטרי, שכאשר פגעו בחוקה האוסטרית והוא לא פעל לתקן את זה, כאשר הוא כבר התעורר, זה היה מאוחר מדי, ואנשלוס התרחש והנאצים כבר היו בתוך וינה. אוקיי, אני רוצה, וגם אגב צריך להגיד לכל מתרגשי הטיעון של הקרע בעם, הממשלה מוזמנת לקחת אחורה, לעשות רוורס, להוריד את החקיקה המפלגת והמקטבת והקורעת, עד שתסתיים המלחמה, ואחרי זה לחזור ולדבר עם העם. אבל לסיום, אני רוצה לשאול אותך, איך ההדלפה הזאת יכולה להשפיע על השופטים? כי אנחנו כן ראינו שמיד לאחר ההדלפה כונס מיד פורום של כל השופטים לדיון דחוף. ראינו גם שממלא מקום נשיא העליון פוגלמן כינס גם את עובדי בית המשפט. ואני רוצה לשאול אותך, האם זה יכול להשפיע באיזושהי צורה על השופטים, או שהמדליף יישאר עם מזימתו, אבל לשופטים שלנו יש את עמוד השדרה לעמוד מאחורי העמדות המקצועיות שלהם? לדעתי, וכמו שאמרתי, למרות שאני לא תמיד רואה עין בעין עם כל 15 השופטות והשופטים חלק מהנושאים, אף אחד מהם לא יושפע מזה. פסק הדין יינתן לפי מיטב מצפונם, הכרתם והניתוח המקצועי והמשפטי שלהם. ויותר מזה, סביר להניח שמה שיקרה שפסק הדין יינתן מהר מאוד. המדליף את זה כנראה ישיג, זאת אומרת שאם הוא חשב שזה יפריע, אז סביר להניח שמה שיקרה עכשיו שפסק הדין יינתן כנראה בימים הקרובים מאוד. הוא לא ישפיע על התוצאה. יכול להיות שאפילו חלק מהשופטים דווקא בגלל הניסיון הזה יתחזקו בעמדתם, וגם אולי יתייחסו לזה בפסק הדין, כי זה באמת מעשה פגום ופסול. זה מה שיקרה. עכשיו צריך להזכיר עוד דבר. מחכים מעבר לפינת תיקים חשובים, חלקם מאוד חשובים, שעוקבו בגלל התיק הזה. ובראשם הראש וראשון להם, התיק נגד המינוי של השר לביטחון לאומי. בן גביר. כן. שגם שם אתה מייצג. כן, צריך להגיד שאני מטפל גם בתיק הזה, נכון. ולכן יש לזה גם משמעות וחשיבות מיידית, כי המעללים של השר הזה גם בעצם ימים אלה הם דברים מסוכנים למדינה ולדמוקרטיה שאי אפשר לסבול אותם. ואנחנו מאוד מקווים שהתיק הזה גם יתקדם ובמהרה מיד לאחר מתן פסק הדין ובהתאם לתוצאה שלו. אוקיי. ועוד עניין אחד בקצרה, אתה לא עוסק בתיק של הנבצרות, אבל אנחנו גם פתאום מתחילים לראות הדלפות, אלה כך, וצריך להגיד, הפסיקה בנושא של נבצרות שגם צריכה להגיע, זה משהו שמאוד מטריד את נתניהו.
בפרט כשאנחנו רואים ראש ממשלה שמתנהל בצורה לא קשירה לחלוטין, פוגע בביטחון המדינה לטובת האינטרסים האישיים שלו, מונע משר הביטחון שלו להיפגש עם הרמטכ"ל ועם ראש השב"כ ועם ראש המוסד, וזה רק דוגמה מאתמול, ויש כל יום עוד ועוד דוגמאות לאי כשירותו. אז קודם כל, כן, אנחנו רואים שההדלפה, מה שברור הוא שהמדליף כנראה הוא אדם מוגן במובן הזה שהוא מספיק בטוח בעצמו, גם לאור ההדלפה הראשונה וגם לאור ההדלפה הזאתי, שהוא חושב שכנראה לא יעונה לא רע, ולכן זה גם, אני אומר, זה כנראה לא מעובדי בית המשפט הרגילים, שהם אנשים מצוינים והגונים ומסורים שעובדים קשה. זה דבר אחד. דבר השני, זה באמת אנחנו רואים את ההתרחבות של התופעה, זאת אומרת, ממצב שלא קרה מעולם, כבר היום יש לנו מקרה נוסף. דבר שלישי, כן, ברמת התוצאה בנושא של הנבצרות, גם מהדיון די ברור שהפסק הדין היה, כלומר, שוב, לא מדע פנים, הערכה מושכלת בלבד, שהתיקון הזה בעצם לא יחול על ראש הממשלה הזה, או לפחות לא בכנסת הזאת, ולכן עילת הנבצרות עומדת נגד נתניהו, ולטעמי כן צריכה להיות מופעלת נגדו. הבעיה העיקרית עם העניין הזה, בלי קשר לשום דבר אחר, שמי שצריכה להניע את זה, ועד היום נמנעה באופן זהיר, מאופק, לא יודע, סדרתי אני אקרא לזה, זאת היועצת המשפטית לממשלה. כן. כי הדבר הזה זה כנראה המקרה אולי היחיד שבו העמדה של היועצת המשפטית לממשלה היא ממש מכרעת לגבי השאלה אם בית המשפט יתערב. זאת אומרת, אם היא תחשוב שהיא מניעה את זה, אז בית המשפט ילך עם זה. אם היא לא תניע את זה, למרות שהוא נבצר באופן מעשי ומשפטי בוודאות, לאור כל המעללים שראינו מה-7 באוקטובר וגם לפני ה-7 באוקטובר, אם היועצת המשפטית למשל לא תעשה את זה, אז כנראה גם בית המשפט לא יעשה את זה, גם אחרי שהתיקון יחזור לפחות לחול ביחס לנתניהו. כן, זאת אומרת, זה לפתחה הסיפור הזה, וזה עדיין פתוח. כן, ואני מקווה שהיא סוף סוף תקבל את ההחלטה הנכונה, אלא אם כן כמובן יקרה משהו במישור הפוליטי, שזה יותר פשוט ויותר ברור, וניפטר מעונשו, כמו שאומרים. אוקיי. אני רוצה לסגור על זה, אני רק אגיד, אז בעצם אתה אומר שאנחנו צפויים לראות את פסקי הדין ממש בימים הקרובים, ובכל מקרה צריך להגיד שמכיוון שאנחנו בתוך אירוע מתגלגל של מניפולציות, אנחנו גם יכולים לראות פתאום את יריב לוין מכריז על איזה מצב חירום חדש, איזשהו, זאת אומרת, יש כאן ממש צורך שהדברים יקרו כי הם לא שוקטים על השמרים. כן, אני חושב, אני אומר את זה בזהירות, אבל אני חושב שאנחנו ראינו באמת שראש הממשלה הוא חסר מעצורים, והוא מסוגל להגיע למקומות ולמעשים שמעולם לא דמיינו, ולכן לא כדאי לגרד את ה-12 בינואר, כי מלחמה בצפון ואיזה מצב חירום כזה שאומר שאפילו אסור לפתוח את המחשב בבית המשפט פתאום, גם יכול להתרחש עלינו, ולכן צריך לתת את פסק הדין בהקדם גם מן הטעם הזה, כדי לא לתת שום הזדמנות לאף אחד בכל צורה שהיא למנוע את מתן פסק הדין. אוקיי, אז חברים, תודה רבה לגלעד ברנע, עורך הדין גלעד ברנע. הנה אני מסובבת אליי את המצלמה. אז הנה אנחנו כאן. עד כאן הרעיון עם עורך הדין ברנע בעניין הפרסום חסר התקדים של טיוטת פסק הדין בעניין בג"ץ הסבירות. אתם מוזמנים להפיץ את הרעיון הזה גם כדי שאנשים יקבלו הבנה של מה קרה כאן, הבנה של המניפולציה שהייתה כאן, הבנה שה8-7 שצרבו לנו בראש זה בכלל לא ראינו הוכחה לזה, לא קיבלנו הוכחות לזה, ולכן כל תוצאה שלו תהיה היא אירוע שככל הנראה יהיה אחר, ומנסים לעשות עלינו מהלכים על התודעה הציבורית כדי לעשות דה-לגיטימציה לפסיקה. ואנחנו ראינו כבר מהלכים חסרי מעצורים של הממשלה הזאת כדי להשליט, לשנות כאן את המשטר. ראינו איך המהלכים האלה החלישו אותנו, ראינו איך הגיע אסון קטסטרופלי בין השאר כתוצאה מההחלשה שלנו, ולכן אנחנו חייבים להיות על המשמר, לחזק את מוסד בית המשפט שמנסים כל כך לפגוע בו. אני מזכירה שההגנה שלנו עלינו, על הדמוקרטיה השברירית של ישראל, היא היום בית המשפט. זאת אומרת שאנחנו מגינים על בית המשפט, שאנחנו מגינים על הרשות השופטת, שאנחנו מגינים עליה מפני מי שמנסה להזיק לה ולעשות לה דה-לגיטימציה ולפגוע בה, אנחנו שומרים עלינו. אנחנו שומרים גם על החיילים שלנו בכל מה שקשור לדיני מלחמה והדין הבינלאומי, אנחנו שומרים עלינו.
אז עד כאן בעניין הזה, סוגרת את השידור, מוזמנים להפיץ, תהיו טובים, תעשו טוב, להתראות.